1985 ערכתי את ההרצאה הראשונה פה, לא היה בניין, לא היה מוזיאון, לא היה כסף, לא היה שום דבר, אבל הקטלוג, שאני מקווה שיש לכם אותו, ב-85 נערכה תערוכה ראשונה עם שם של המוזיאון באמנות ישראלית. הרעיון להקים את המוזיאון באמנות ישראלית היה תלוי זמן. לא כולם זוכרים שבאותה תקופה האמנות הישראלית הייתה סוג של נטל על המוזיאונים הגדולים. כמעט לא היו תערוכות של אמנות ישראלית, בעיקר התערוכות היו תערוכות של מה שאז קראנו תערוכות ארגזים. הם הגיעו מחו"ל בתוך ארגזים, פתחו אותם, תנו אותם, עם ישראל אץ לראות את זה. האמנות הישראלית, לפי התפיסה שלי אז, הייתה נתונה בסוג של מחו"ל, והרעיון היה להקים לה מקום משלה ולתת לה את הכבוד הרפואי. זאת הייתה הסיבה, דרך אגב, לשם של המוזיאון, כפי שאני קורא. זה היה המוזיאון לאמנות ישראלית, פסיק רמת גן. היום זה השתנה, היום זה מוזיאון רמת גן, פסיק נקודה סימן של האמנות ישראלית. אני לא הבנתי את שינוי השם, אבל מה שנקרא למלך הרשות. ואם מישהו חשב שהתכוונתי לראש העיר כמלך, אז הוא טוב. מוזיאון צריך לפעול בחמישה תחומים, על פי הגדרת איקון לפחות. הדבר הראשון שמוזיאון צריך לעשות... איגוד המוזיאונים, למי שלא יודע, זה איקון. אוקיי, איגוד המוזיאונים הבינלאומי שמסופף לאו"ם, לאונסק"ו. הדבר הראשון שמוזיאון צריך לעשות זה לאסוף. הדבר השני שהוא צריך לעשות, הוא צריך לשמר. הדבר השלישי שהוא צריך לעשות זה לחקור. הדבר הרביעי שהוא צריך לעשות זה להציג, ולפני כמה שנים נוסף סעיף אחד נוסף, וזה לחנך, ללמד, להכיר. כשהגעתי למוזיאון לא היה לנו אוסף. אף עבודה אחת לא הייתה באוסף. עזבתי את המוזיאון, לפי דעתי היו כבר למעלה מ-1,300-1,400 תופעות. אם אנחנו סוגרים את בעצם כל המוזיאונים, כולל האוסף הרוסי וכו' וכו', מדברים על אוסף של משהו כמו 2,500 פריטים, ואני לא לוקח את הקרדיט על האוסף הרוסי, אני מדבר על האוסף של האמנות הישראלית. כדי לקבל הכרה, כמוזיאון מוכר שהיינו, שולחים נציגות לבדוק את המוזיאון. הם בודקים את רמת התאורה, רמת הרחוב, ועוד מספר מבקרים וכל מיני דברים. ואחד הדברים שהם אומרים זה מה האוסף שלך. וישב כאן איש שהיה איש מאוד יקר, תדמור, שהיה מנהל מוזיאוני חיפה, ואמר לי, מאיר, אני נורא מצטער, אני לא יכול לקבל הכרה, אין לכם אוסף. ואני לא חכה, הוצאתי דף A4, עשיתי קו אלכסונים, חתמתי מייל, אמרתי לו, הנה העבודה הראשונה. כי בכל ההקדמות שלכם אין איכות האוסף, גם האוסף, כל מיני דברים. אמרתי, כן, אבל אתה יודע, אמרתי לו, כן, אני יודע, תראה לי מוזיאון שקם עם אוסף. תומאס קראנץ, שהיה מנהל המוזיאון בניו יורק של הגוגנהיים, כתב פעם מאמר מאוד יפה ואמר, מה צריך בשביל להקים מוזיאון? צריך אוסף טוב ו-20 מיליון דולר. לא היה 20 מיליון דולר אפילו אצלנו כאן,
מוזיאון נטול אוסף. יש הרבה וריאציות אחרות ואפשרויות אחרות לקיים אוסף שהוא לא שייך למוזיאון. העיקרון השני שהיה כאן, כשהקמתי את המוזיאון, היה של כל תערוכה יהיה קטלוג ויהיה דיווח מלא. העיקרון השלישי היה, שהיה לי ויכוח גדול עליו, אני אמרו על המוזיאון הזה שאין לו קו, ואני טענתי שהקו שלו זה פלורליזם. אנחנו מציגים מהכל. התערוכה הראשונה שעשיתי כאן, שנפתחה המוזיאון, עשיתי שתי קדנציות במוזיאון, עשיתי קדנציה ראשונה כשהקמתי את המוזיאון, ואז התערוכה הראשונה הייתה תערוכה, הייתה כאן גברת שהזכירה לי את זה הבוקר, כן, של בוגרי או זוכי מלגות קרן תרבות אמריקה ישראל. מוטי עומר, שהיה גם מורה שלי וגם חבר שלי, אמר לי, איך אתה מעז לפתוח מוזיאון וזאת תערוכה, איפה המחקר, איפה כל מיני דברים? אמרתי לו, מוטי, אתם במוזיאונים תמיד הולכים על הצדת אחורה. אבל אני מציג את בוגרי או זוכי מלגות קרן תרבות אמריקה ישראל, ואני מציג את העתיד. והיום הרבה מאוד אומנים שהם ידועים ומפורסמים ועושים תערוכות, מקום מוכנים שלהם התערוכה הראשונה, המוזיאון לאומנות ישראלית במדד, וזה הישג בפני עצמו. סיימתי ללמוד במדרשה בתואר הראשון שלי קודם כל כאמנית, בדומה לילד, וסיימתי ב-2006, ומ-2008 היא בעצם עשתה פה את הפרויקט שישי ראשון, שהיא התחילה לעצור פה. ובמקביל, פחות או יותר בתחילת העבודה שלי ברוזנפלד כאוצרת וכמנהלת, יצא לי ככה לראות את הפרויקטים פה וגם להכיר את הילד כאמנית. ולאורך השנים, מבחינתי כאוצרת, בפרספקטיבה שהיא לא 600 וזה, אבל היא 60 תערוכות, יצא לי בעצם לראות שהרבה מאוד באמת אמנים צעירים שהתחילו צעירים והם היום מאוד מאוד משמעותיים באמנות הישראלית, התערוכה הראשונה שלהם הייתה חלק מפרויקט שישי ראשון במוזיאון פה. זה היה ממש הזדמנות לפתוח את הדלת. תסתכלו היום על איך שמוזיאונים פועלים, בעצם רוב המוזיאונים, בוא נגיד בקנה מידה שלנו, שזה לא מוזיאון ישראל או תל אביב, הם עושים משהו כמו 3-4 אשכולות של תערוכות בשנה. וזה באמת כולל הרבה יותר מחקר וכולי וכולי, אבל פה היה איזושהי תפיסה מאוד מאוד אחרת שהייתה מאוד דינמית על איך נותנים ביטוי דווקא לאמנים שלא הציגו לפני כן. ובוא נגיד שאם העבודה פה עם האוסף והעבודה על הסוג של המיצב הגדול הזה של סלון במוזיאון, בעצם מבחינתי זה היה קצת לעשות פרויקט שהוא חומה ומגדל במוזיאון. כל עוצר ועוצרת אמרו לי, טוב, קחי שנה מחקר עכשיו, ותתני ותלמדי, אז דומה במייל ותלבור פה, אמרתי, לא, קודם כל אנחנו נתייחס למה יש פה, קודם כל אנחנו נתחיל בקטן, אנחנו נתחיל עם שיח, שיח עם הקהל, שיח עם השכונה, שיח עם עולם האומנות וכולי וכולי, שיח ישראלי על מה זה בכלל להיות יום במוזיאון, מה התפקיד שלו. וכשחשבתי הרבה על מה התפקיד שלו, חשבתי הרבה במקביל לדברים שאני רוצה, גם על האג'נדות שמאיר פה, וגם על זה שמאיר נתן פה ביטוי עוצמתי אחר, ועל הרוח שהילד הביא איתה. זה היה חשוב לך חוץ מהעבודה הנהדרת של הקרנית, שתספר לך בפרויקט הזה. אז תודה. אני לא הייתי יוצרת מקצועית, אני עצרתי את האופן, אבל
אבל הוא הציע לי משהו מאוד מאוד גדול עבורי, הוא הציע לי בעצם להיכנס לתוך מעמד של אוצרת ומוזיאות ולהתבונן קדימה ולעצור 12 תערוכות בשנה, שזה מרחב מאוד מאוד אינטנסיבי, זה כל חודש תערוכה. ואני זוכרת ששאלתי אותו, אתה בטוח כאילו פעם בחודש תערוכה ולכתוב את זה, איך אפשר? כלומר, אם מדובר באומנים צעירים, אין להם עדיין היסטוריה, אין עוד ללכת אחורה הרבה, אבל אפשר להתחיל להתבונן בזה. ולקחתי את זה על עצמי, והבאתי את הידע שיש לי לתוך זה, שזה בעיקר אהבת אומנות ואהבה לתהליכי יצירה. ובתפיסה שלי אני אומנם הגיעה מתוך המדיום הצילומי, אבל בתפיסה שלי אני רב-תחומית, הבנתי שהתערוכות רוצות אולי לשקף את המלאכה הרב-תחומי הזה של אומנים צעירים. אני חושבת שהכוח של הסדרה הזאת הוא בכך שהוא מציג מפה מאוד אולי מגוונת, וגם בתוך התערוכה הקומה שמעלינו, שרויטל סיפור מגדירים, עוד עוצרת מצבת של גדי אדומה בעצמו, שאתם יכולים לראות שם גם עבודות שמתייחסות לכל מיני דברים עכשוויים, אבל איזה מדיום לא היה כל כך קיים פה במיינסטרים בעיניי? מדיום שנקרא Social Practice Based Art. בעברית התרגום הפחות סקסי של זה אומר אומנות מבוססת קהילה. מה זה אומר אומנות מבוססת קהילה? זה בעצם אומר שאנחנו לא רק באים להראות אומנות לקהילה, אוקיי? אפילו לא בפריפריה וכולי, אלא אנחנו חושבים איך אמנים יכולים ליצור עם טכניקה בעצם חדשה, קשר אחר עם העולם ועם האנשים. ובעצם מה שהדבר הזה עושה, הוא אומר, המדיום שלי, החומר שלי, הוא לא צבע בהכרח, הוא לא פיסול, הוא לא צילום, הוא אינטראקציה אנושית. ובתוך הדבר הזה, אם אתם תעשו גוגל על הדבר הזה של Social Practice Based Art, אתם תראו באמת מוסדות בכל העולם שהקדישו את העשייה שלהם לזה שנים, אבל בישראל זה נעשה במקומות יותר אלטרנטיביים, ולא באיזשהו מקום שהוא המיינסטרים. ומבחינתי זה אחד הדברים שעניינו אותי דווקא לבוא לפה ולהכניס כמדיום. אז אם יש לנו למשל סדנה של זה, מי ששמעת עליהם גואל פינט, זה ממש מטריף אותו, סדנת רקמה. סדנה של רקמה, או של עבודה בטקסטיל, או סדנה של כתיבה של שירה אירוטית, או סדנה של מחול וכתיבה וכולי וכולי, מבחינתי הדברים האלה הם חלק מתוך התערוכה. ולמה? תחשבו על הסלון הספרותי, כן? במקור, מאיפה זה התחיל? אתם יודעים קצת, אני אספר למי שלא מכיר, חלק מהנהנים, חלק לא. אז הוא התחיל קודם כל מנשים, הגבירות של הבלטון, שלא היה להם נטפליקס לפני השינה כשהם השתעממו, אז הם הזמינו לחדר השינה שלהם, שהיה פחות או יותר בגודל של הגלריה הזאת, שהיא הגלריה הקטנה שלנו, משוררים, מנהוגי דעות וכולי, כולי שיתאימו את זמנם, ולאט לאט וינגנו וישירו וידברו וכולי, ולאט לאט הדבר הזה התפתח והתפתח, זה נהיה בתרגילים שלהם. ומי זה כבר זה מתפתח גם מהסלון הספרותי כבר, או המוזיקלי, גם אל עבר המקום הזה של האומנות הפלסטית, שאתם יכולים לראות עליי, אם אתם טסים לפריז וכולי, מקומות שאנחנו מכירים מהרצפה עד התקרה או עוד תלייה, כן? שזה ככה משהו זוהי בסלון. ומה שעניין אותי, אמרתי, אולי אני לא אעשה את התערוכה הראשונה עם חדר השינה של הפנימה, כאילו, היה מספיק אקשן, אבל כן מתחיל במקום הזה של סלון יותר רחב, אבל אין סוג אינטראקציות יכולות לקרות היום בתוך הסלון. ואני כבר יכולה להגיד לכם שמתוך סדנאות שהיו לנו פה, יש לנו עוד סדנה על אקטיביזם בשירה, על מפרק מישורי, ויש לנו סדנה של סטאר פוקס, מבטיק שווארמה, על איך עושים סטורי טיילינג דרך אינסטגרם, כל מיני דברים שהם שומעים, מבחינתי הדבר
כי זה יש תערוכה ויש את הסדנאות יצירה. אלא כל סדנה שקורית פה היא חלק מהיצירה עצמה. ולשמחתי, אני נפלתי לתוך מקום שזה באמת נפל היד, כי פה קרן מירנדה, וקרן, הנה, שעובדת כבר במוזיאון ב-17 שנים האחרונות, ואחראית על החינוך ועל ההדרכה, זה הייתה פרי בשל, היא כבר התחילה לייצר בתוך הסדנאות פה בעצם, אבל בעבודה שלנו כבר עם מייל וכולי, לאורך השנים, דברים שכבר חרגו את הדבר הבסיסי הזה של מה זה סדנה.